מתקבל אירוע במוקד 102 של כבאות והצלה ישראל על ארבעה אנשים לכודים על גג רכב בנחל ציפורי בסמוך לרסלי. הגעתי למקום, הבחנתי בארבעה אנשים, צוות יחידה לחילוצים מיוחדים של תחנת חיפה הגיעו למקום, ביצעו חילוץ באמצעות צירה והביאו את ארבעת הלכודים אל מקום מבטחים לקבלת טיפול רפואי על ידי אנשי מד"א.